Apenas sigo por ser תודה. אפשר לשבת? אפשר לשבת שנוכל להתחיל? ביקש לשבת בבקשה. Hola, estamos en la conferencia de prensa en Israel. Lleno de periodistas. Y somos tres. Con la poli. Ahí está. Hola, Adrián Díaz. Mirá. בבקשה, אפשר לשבת? Mi cola. כמעט מלאכים שמארחים את בן רוחס, שבקרוב הוא מככב בסדרה חדשה בערוץ דיסני ישראל. ראשית כל אנחנו רוצים להודות לכפר המכבייה שמארח אותנו כאן, ואני רוצה להזמין להגיד כמה מילים את מר אסף עופר, סמנכ"ל שיווק של חברת פלאפון תקשורת. אני רוצה להשתתף במוקד. אני חייב להגיד שהפתיע אותנו מאוד ההצלחה והעשרות אלפי בני הנוער שהשתתפו בפעילות. מחר אנחנו מתחילים בחזרות, יום שבת מתחיל את ההופעות. אני מאוד שמח על הפעילות, היה נחמד מאוד. הפעילות הזאת זו הפעילות הראשונה שאנחנו עושים השנה בזירת המוזיקה לבני הנוער לקראת אירועי הקיץ, והיא מתחילה בצורה מוצלחת מאוד. תודה רבה לכולם, אני אתן את זכות הדיבור לכוכבי כמעט מלאכים. תודה רבה. Sí, ¿salió? T'as rien compris le français, non? Pas français, non? T'es pas français, non? Sí, claro. French? Sí, claro. You speak English or French? You French? You speak French? You like it? Ah, de sim. Non, tu sais, ça ressemble comme les poupées. Ça veut dire comme poupée? Comme les poupées. Ça veut dire comme les... I don't understand. Bon, זה לא שלי. זה לא זה.